קריאת התורה על היום הראשון של ראש השנה, אם חל ביום חול, אז עולים חמישה, ואם בשבת, שבעה. ואדוני פקד את שרה כאשר אמר, ויעש אדוני לשרה כאשר דיבר, ותר ותלת שרה לאברהם, בן לזקוניו למועד אשר דיבר אותו אלוהים. ויקרא אברהם את שם בנו הנולד לו אשר ילדה לו שרה יצחק. ויאמול אברהם את יצחק בנו בן שמונת ימים כאשר ציווה אותו אלוהים. עליית לוי. ואברהם בן מאת שנה ויוולד לו את יצחק בנו, ותאמר שרה צחוק עשה לי אלוהים, כל השומע יצחק לי. ותאמר מי מילל לאברהם, הני כבנים שרה, כי ילדתי בן לזקוניו. ויגדל הילד ויגמל, ויעש אברהם משתה גדול, ביום היגמל את יצחק. בשבת, בשבת עליית של אישי. ותרא שרה את בן הגר המצרית אשר ילדה לאברהם משחק. ותאמר לאברהם גרש האמה הזאת ואת בנה, כי לא יירש בן האמה הזאת עם בני עם יצחק. וירא הדבר מאוד בעיני אברהם על אודות בנו. ויאמר אלוהים אל אברהם, אל ירע בעיניך על הנער ועל אמתך, כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה, כי ויצחק יקרא לך זרה. עליית שלישי בשבת רביעי. וגם את בן האמה לגוי אשימנו, כי זרעך הוא. וישכם אברהם בבוקר, ויקח לחם וחמת מים, ויתן אל הגר, שם על שכמה, ואת הילד וישלחיה, ותלך ותטע במדבר באר שבע. ויכלו המים מן החמת, ותשלח את הילד תחת אחד השיחים, ותלך ותשב לה מנגד הרחק עם תחה וקשת, כי אמרה אל יראה במות הילד. ותשב מנגד ותישא את קולה ותבק, וישמע אלוהים את קול הנער, ויקרא מלאך אלוהים אל הגר מן השמיים, ויאמר לה מלאך הגר, אל תראי כי שמע אלוהים אל כל הנער באשר הוא שם. קומי שאי את הנער ואחזיק את ידך בו, כי לגוי גדול אשימנו. ויפקח אלוהים את עיניה, ותרא באר מים, ותלך ותמלא את החמת מים, ותשק את הנער.
ויהי אלוהים את הנער ויגדל, וישב במדבר, ויהי רובה קשת. וישב במדבר פרן, ותיקח לו אמו אישה מארץ מצרים. עליית רביעי בשבת שישי. ויהי בעת ההיא, ויאמר אבי מלך ופי כל שר צבאו אל אברהם לאמור, אלוהים עמך בכל אשר אתה עושה. ועתה הישב עלי ואלוהים הנה, אם תשקור לי ולניני ולנכדי כחסד אשר עשיתי עמך תעשה עמדי ועם הארץ אשר גרת בה. ויאמר אברהם אנוכי ישבע. והוכיח אברהם את אבימלך על אודות באר המים אשר גזלו עבדי אבימלך. ויאמר אבימלך לא ידעתי מי עשה את הדבר הזה, וגם אתה לא הגדת לי, וגם אנוכי לא שמעתי בלתי היום. ויקח אברהם צאן ובקר ויתן לאבימלך, ויכרתו שניהם ברית. עליית חמישי, דיינו משלים, בשבת שביעי משלים. ויצב אברהם את שבע כבשות הצאן לבדיהן. ויאמר אבימלך אל אברהם, מהנה שבע כבשות האלה אשר הצבת לבדנה? ויאמר, כי את שבע כבשות תיקח מידי, בעבור תהיה לי לעדה, כי חפרתי את הבאר הזאת. על כן קרא למקום ההוא באר שבע, כי שם נשבעו שניהם. ויכרתו ברית בבאר שבע, ויקום אבימלך ופי כל שר צבאו, וישובו אל ארץ פלישתים. ויתה אשל בבאר שבע, ויקרא שם בשם אדוני אל עולם. ויגור אברהם בארץ פלישתים ימים רבים. וכאן המשלים אומר חצי קדיש, ואז קוראים במפטיר בספר שני בפרשת פנחס.